כל ישראל, אנו מגישים כעת א' קפה, שעה בנושא תרבות. עורך ומגיש, שרון עידן. חלקה השני של התוכנית געגועים לנחל, שיחה של שעתיים עם ירדן הרזי בעקבות התקליט החדש והשירים הכל כך יפים האלה. לאונידי זקוב, אלן איידיונו ואני שרון עידן, אחלם לכם האזנה נעימה. מה תקחי אותנו ככה, הטיפ עלה לתוך האוטובוס הזה שנוסע שעות בתוך סיני, קצת על ההוואי, קצת על מה שקורה שם בפנים. יש הוואי. קודם כל דני סנדרסון, אני חייבת להגיד שהוא היה מצחיק נורא כבר אז. שם בעצם נולדה כוורת, אני ראיתי איך כוורת נולדה, עם ההוואי, עם הגיטרות. הוא איבא לי דרך אגב את השיר חופים, היינו, שגם הופיע כאן בדיסק. היינו צוות הוואי איזו תקופה בין שתי תוכניות, חלק השתחררו, חלק התגייסו, בינתיים עשו מאיתנו צוות הוואי קטן, ואז היינו צריכים לשיר ושרנו את חופים. באוטובוס הזה נולדו אהבות, היו זוגות. את ראית את גידי למשל ואת ענת ככה נולדים לתוך האהבה שלהם באוטובוס הזה? ברור, גם ליה לופטין הייתה חברה של גידי לפני שענת שענת נכנסה לתמונה. כן, ועמוס תלשיר ואני שהיינו זוג וגם התחתנו אחר כך תוך כדי השירות בלהקה, ואפרים שמיר שישב ספסל אחד מאחורי וראה הכל. ועד היום לא התאושש מזה. בהחלט, בהחלט, היה הווי. אגב, אפרים שמיר והסיפורים של עד כמה הוא היה מאוהב בך וכו', שאלתי גם אותו, לכן אני מרשה לעצמי לשאול גם אותך, זה בטח נורא מחמיא מצד אחד, ומצד שני נורא קשה להיות, אתה יודע, יש אהבות שלא תמיד מתממשות, ולא תמיד הכל הולך כמו שרוצים, וכולכם נחותים בתוך קופסת סרדינים הזאת. אז אני חייבת להגיד לך שאני לא הייתי מודעת לזה. רק כשהוא הוציא את השיר, את נכון את יפה, רק אז הבנתי. וזה היה כבר אחרי שהשתחררנו, אני לא ידעתי. הוא לא אמר לי כלום. מרימים טלפון אחרי משהו, אומרים, לא כלום, הוא לא... לא, לא, בוודאי, אבל את מבחינתך, אחרי שפתאום נחשפת לאינפורמציה. כן, אז לא, לא, אני כל כך נבהלתי מהשיר הזה. אני נורא נבהלתי מהשיר הזה. כן, כן. עכשיו בואי נדבר עוד טיפה על כוורת, דווקא במקום אחר, את ראית בטח כמוני איך כל הכרטיסים נמכרו תוך 3 דקות. זאת אומרת, הייתי בהופעה הראשונה. היית בהופעה הראשונה. מה זאת אומרת? חוויה, כמעט חוויה דתית. ממש. היית? בוודאי, הייתי בברכת הסולטן, ואשתי גם תהיה בפארק הירקון. אבל מה שמעניין אותי זה דווקא לשאול אותך, לפני ההופעה שנדבר עליה, על התופעה המדהימה, אגב, דיברנו על אפרים שמיר, שהיה מאוד סקפטי כמה כרטיסים ימכרו בכלל לדבר הזה.
זה פשוט שריפה בשדה קוצים. ואיך את מסבירה את זה? אני מסבירה את זה שזה נוגע, זה הדבר הישראלי הכי טהור שיש, הם והגששים. זה הדבר, וזאת חוויה, וכולם יודעים, זאת חוויה חד פעמית. זאת חוויה שאתה רואה שבעה אנשים מוכשרים על הבמה. זה צירוף, לדעתי, שלא קיים. זה הצירוף הכי מקורי, הכי ישראלי, והטקסטים. עכשיו, זה טבוע, אני חושבת שזה זורם בדם של המון המון ישראלים. של טווח, אני ראיתי טווח הגילאים שאני ראיתי שם. היה איזה משהו על הפרצופים של האנשים בהופעה הזאת, אנשים נראו כמו משהו זכר. משהו דתי. לא, אני חושבת שהדבר הדתי היה הקהל לבמה. הדבר הזה היה הביחד הזה, החוויה הכל כך ישראלית הזאת שהייתה משהו שהעיף את הנשמה גבוה. כי זה היה, ידענו גם כולנו שזה חד פעמי. זה לא יהיה יותר, זה משהו ייחודי. שהיינו, הייתה לנו הזכות להיות שם. והשירים, אין מה לעשות, המוזיקה, השירים, המילים, החן. והכי יפה זה שהם לא מנסים להיות מה שהם לא. הדבר הכי רחוק מהם זה פתטיות. הם היו כל כך אמיתיים וכל כך לא מתיימרים להיות מה שהם לא. פנטסטי. עכשיו, דווקא את, שבאמת הייתי מרובם באוטובוס, ובכל זאת, גם בקשר לכל השנים, כשאת רואה את זה כקהל, את רואה את הבמה הזאת, ואת הטירוף מסביב, מה זה עושה? אני קהל באותו רגע. אני מתרגשת, אני מתרפקת. זה ברור, ואין איזושהי קנאה? אפילו מהמקום הכי חיובי, וכיפי. כן, כן, יכולה, כן, יש לי. כי זה דבר מדהים, בכל זאת. כן, זה מדהים, זה מדהים. בטוח, בטח, כן, עובר בראש, וואלה, הייתי רוצה גם. ברור. ברור, אבל מיד, אין, אתה אף על הזיכרונות ואף על השירים. אני מעבירה פאזה לקהל, ואני עם הקהל. וזהו. אין, עמדתי ושרתי וצעקתי ומה לא, וגם בכיתי. עלית אחר כך להגיד להם מילה. לפני כן פגשתי אותם. אני לא אוהבת, אתה יודע, ידעתי שתהיה להם התנפלות. אמרתי לה, לא צריכה לעמוד בתור. אבל תקשרתי עם דני אחר כך.
תגידי, את ירדנה הרזי, בעצם דיברנו גם על שוקולד מנטה מסטיק וגם על הלהקה, על כל מיני הרכבים, אבל את עשית את זה בענק כפרונטרית. כלומר, את בסוף לקחת את עצמך ומעטות. הכריחו אותי, לא רציתי. אבל עמדת, ובאמת אפשר, יש מעט מאוד זמרות וזמרים בישראל שעשו כזאת קריירה כסולנים. ובאמת, זה חותם, אין עוד כאלה. איך המרגש? תשתפי אותי. כלומר, כשאת רואה את כל הרפרטואר הזה, ואת מי שהפכת להיות, מה זה עושה בלב? אז זהו, יש לי בעיה. יש איזה חבר שאומר לי, את לא יודעת להישען על הדבר הזה. אין לי את זה. אני קמה בבוקר, זה דבר איום ונורא, אני קמה בבוקר וחושבת הלאה. אני לא נשענת, אין לי את הדבר הזה שמסתכלת אחורה ואומרת, וואו, משום מה אין לי את זה. זה די... חברים, אנשים שאוהבים אותי וזה, וגם גברי שיושב פה מזכיר לי מדי פעם, וגם דרור משולם שהוא חבר טוב שלי אומר לי את זה, ואני לא, זה מעניין, אני לא נותנת לעצמי לחוש את התחושה הזאת כדי לשמור את הרעב, כדי לשמור את הדבר הבא, את העשייה, את הרצון לעשות. לכן אני לא נשענת ולא מתרפקת. כן, אבל את באמת... על עצמי. כן, אבל את יוצרת הרי כל הזמן ודברים יוצאים ואת מופיעה, וגם על זה תכף נדבר, אבל בכל זאת, השירים, הכל כך קודם... את יודעת מתי אני מעריכה את זה? בהופעות. כן. בהופעות. כשאני עומדת על הבמה והקהל שר איתי את השירים מההתחלה ועד הסוף, אז אני מבינה, אז אני מבינה את זה. כן. אבל לא קמה עם זה בבוקר, ואני לא חיה את זה. בואי נדבר טיפה על הופעות, ירדנה הרזי. כשאת עולה לבמה, בואי ניקח קודם כל 5 דקות אחורנית. הכמה דקות האלה שלפני ההתחלה? מוות. מוות? מוות. למה? כי שום דבר לא מונח לך בכיס. לא? כלום. לא? כלום. את ירדנה? כל הופעה יש בה משהו של אודישן מחדש. כל הופעה אתה צריך להוכיח את עצמך, כל הופעה אתה צריך לכבוש, לשכנע, להוכיח את עצמך, אתה חשוף כולך, פיזית, נפשית, הקהל קרוב, זה לא דבר פשוט. וכל הופעה טובה היא סוג של ניצחון. כן, עד כדי כך. עד כדי כך. וההופעות הן הופעות טובות, והן באמת כולם ניצחונות, ובכל... בואי נלך עכשיו רגע לקצה השני לסוף ההופעה, אחרי שהכל יצא. מה? זהו, מין... קשה לי להירדם אחר כך? לא קשה לי להירדם אחר כך, אבל באמת יש תחושה של הקלה. תחושה של הקלה. יום לפני מתרגשים? דרוכים. דרוכים, זאת המילה. יש דריכות כל הזמן, דריכות. בטח, דריכות, ריכוז. כאן הריכוז זה דבר מאוד מאוד חשוב בכל הדבר. שליטה וריכוז. גם שליטה על מטר הכל, על הטכניקה. אתה אוסף את כל הטכניקה שצברת במשך השנים, וכל השיעורים והלמידה. כי צריך אותם, מגייסים את זה. אגב, אני שומרת על הסולמות המקוריים של כל השירים שלי. לא הורדתי שום סולם, שזה דבר די נדיר. נכון. ואני נשענת על הניסיון ועל על כל מה שלמדתי מהמורה שלי לפיתוח קול, רחל הוכמן. ובאמת הקול שלי השתנה במשך השנים. שומעים את זה בהקלטות, ואם אני חוזרת לדיסק הזה, מ-1971 עד 2013, שומעים שינוי בקול. הוא היה פעם נשען על הצלילים הגבוהים מאוד, והשירה הקלאסית, ורחל הוכמן הורידה לי אותו, ולמה שנקרא שירת חזה, שירת עם. אז עובדים כל הזמן גם על הדברים האלה, אה? בוודאי. כאילו טכניים. חייבים. כל הזמן. מטרי הקול זה שני שרירים, אתה חייב לחמם אותם חצי שעה חימום לפני כל הופעה, לפני כל הקלטה, לפני כל פעילות שירתית, חימום חצי שעה. עכשיו, אני התגנבתי להופעה אחת שלך, ואפילו לא מזמן, ומה שאולי חשוב להגיד, ומעניין אותי תמיד אם האומן רואה את זה מלמעלה, שהוא מסתכל על הקהל, יש שם אנשים מכל הגילאים. כלומר, אנחנו לא מדברים על אנשים מבוגרים, הכל כולל הכל. זה גם משהו שהוא דורש איזשהו הסבר ונורא מעניין, כי אנשים צעירים בהחלט חשופים גם היום לקלאסיקות שלך. כן, זה מעניין. אני פוגש את זה בעיקר בפייסבוק. אוקיי. אני רואה מי כותב לי. זה מאוד מעניין. זה באמת מעניין. אני גם מתפלא. אני רואה, יש ילדים שכותבים לי. ומתייחסים אל השירים שלי, ואנשים צעירים, וזה קורה, אני באמת מתפלא. זה דבר מעניין. כן, זה מאוד מעניין. אני לא יודעת ממש לפצח את זה, מה בדיוק. אף פעם גם, לאורך השנים לא יודעת אם זה הסמלה, אם זה השיר, אם זה המילים, אם זה הסולו גיטרה, לא יודעת מה זה. כן.
או הפנים בטלוויזיה, אני לא יודעת מה זה, זה אולי המכלול. כן. אבל כן, אני פוגשת את זה, וזה באמת ככה משמח אותי. סעני עמך במחול, במחול, הלב ביקוני שרדה. תן ואשכח, ואשכר מאישי, ישוב. וירום בי הדם סעני עמך במחול, במחול הלב ביקונים שרד ישוב וירון בי הדם תן ואצית בי שוב אור שנגע והוא עם הוא עם תן ואירה הכל בי התנגן ונדם אב לנפשי, לנפשי הכנף סעדני אל על סגבני לשחק לשחק ביעף סעיני עמך ירון בי הדם תן ועצית בי שוב אור שנגע והוא עם תן ואירה הכל בי התנגן ונדם אב לנפשי ונפשי הכנף נסעתי אל על סגבני לשחק לשחק ביעף סעיני עמך הלב ביקולני כשר אדם תן ואשכר ואשכר מאישי ישוב וירון בי הדם סעני עמך הקלטה מ-1989 ובואו נשמע את יש לי כנרת עוד גלויית נוף הפעם הקלטה מ-1980 תקווה לי
עוד מי ישזור קידום שירי ינו מיתר לכפור לך הכינרת מיתרים על פעמים של קרני שמש אשד ושמיים לך הכינר שבעתיים נגני לי אז ניגון רינה כי שנינו שרנו אז השיבי זיו של זכר אהבים גורל הפז חדשי לי אז סיכת פריחה וגיל ומחדש הרימי את הצליל דברינה וגיל. עכשיו אני מסתכל כאן באמת בתקליט החדש והמיוחד הזה של אותן הקלטות, נדבר למשל על דחול. געגועים לנחל. געגועים לנחל כמובן, וגם לנחל משחררת ישראל, והתמונה שאי אפשר בלעדיה עם עצמות, אולי נגיד על זה גם תכף כמה מילים, למשל דחול המטפחת, השיר הענק הזה. כן. עוד גלויית נוף כזאת ישראלית של הימים. כשאת שומעת אותו, זאת הקלטה מ-75. כן. יוצאת מן הכלל. שוקולד מנטה מסטיק. שוקולד מנטה מסטיק. בהופעה חיה. בהופעה חיה. ומה זה עושה לך? תכף נשמע את זה. בא לי לחבק את זה. כן. כן. בא לי לחבק את השיר הזה, כי הוא גם בוואן טייק, מה שנקרא, באמת בהופעה חיה. וזה הביחד שלי עם רותי ולאה, והשיר הוא יפה, וגם שיר הוא סי, אין מה, אתה יודע. ויש לי כנרת, למשל. יש לי כנרת, זה גם שיר, גם שיר שהוקלט למצעד המרגנית של גלי צהל. נכון. 1980, נדמה לי, או משהו כזה, זאת הסביבה. כן, כן, כן. עוד לפני הקריירה הסולנית שלי, עוד הקול שלי, במצב של השירה הקלאסית של הגבוה. עוד לפני שהוא ככה התיישב על מקום יותר נכון מבחינת שירה עממית, ואני, יש הרבה תמימות בביצוע הזה, וזה אחד השירים שהתלבטתי לגביו, אם להכניס אותו או לא. כי באמת, לא הייתי להגיד לך שאני שלמה עם השירה? לא. אבל הוא חלק ממני, הוא חלק ממה שעשיתי פעם, ואני חייבת לעמוד מאחורי זה, כי זה, ולא לברוח מזה. מעניין. העיבוד מאוד יפה של משה זורמן. העיבוד מאוד יפה, וזה אחד השירים שלמשל בי מאוד נגעו. זה מעניין לראות איך דברים שהם דילמה שלך. בדיוק. אז זה תסביכים שלי, שאמרתי, תניחי את התסביכים בצד. וטוב שהנחת. כן, לא, תניחי אותם. תרפי ותשחררי. כן, תגידי ירדנה, מה, אם דיברנו על כל ה, גם על התקופות המיוחדות בחייך וכולי, אני מניח, ולא רק בהופעות, שהמפגש שלך עם הישראלים ברחוב עד היום נמשך, נכון, את מאוד מזוהה. האנשים עוצרים אותך? בטח. במרכאות כפולות משגעים אותך, מבקשים חתימות להצטלם, whatever? בכניסה הנה. כן, אז זה קורה כל הזמן. כן, הם עובדים פה, הצטלמתי. זה קורה כל הזמן, וזה היום, מה שבניגוד לשנות ה-80, לא קופצים עליי ומושכים את השיער, תושים את הבגדים, אבל מדברים איתי. הרבה, הרבה, הרבה אנשים מדברים איתי. פשוט, חלק מהם שופך את הלב, שאתה לא מבין, אומר, אתה שואל את עצמך למה. והרבה אנשים משתפים אותי באיזה רגעים הדרכים הצטלבו. זאת אומרת, אני זוכר אותך מפה, ואני זוכר אותך משם, בתופעת בזה, ואני היית במוצב שלי, ומלא, מלא, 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 ובעיקר גם מזכירים את מלחמות עופרה ירדנה. כן, אולי נגיד על זה עכשיו גם מילה, כי אי אפשר בלי. אצלי בבית ככה, ואחות שלי הייתה ככה, ואני הייתי ככה, ו
והפוסטרים שלך, אגב, את מתגעגעת לימים האלה של הפוסטרים, ושל התלישות, ושל המיליון איש הקופצים, או שזה דווקא... תראה, אני מאוד שלמה עם עצמי, מאוד נוח לי עם עצמי. זו הייתה תקופה מאוד סוערת, מאוד דינמית. מאוד אינטנסיבית, נכון, זה היה מדהים גם, אבל... זה היה מדהים, באמת מדהים, מדהים. אבל לא מוגזם? את יודעת, כשאתם מסתכלים על ההיסטוריה של המוזיקה ישראל, והולכים אחורנית... זה היסטרי. אז זה באמת, ראינו גם את שושנה דמארי, יפה ירקון וכו'. זה היה היסטרי. על מה אתה מדבר בדיוק? גם במרכאות כפולות על המלחמה מול עופרה חזה, שתכף נאמר אם הייתה או לא הייתה, וגם על הימים, אותם שנים שלך, שאני לא זוכר עוד זמרת שהייתה כל כך נערצת, נאמר. לא חייב את המילה הזאת, אבל שאי אפשר היה להישאר רדיש אליה, ופשוט כל הזמן, כל כך הרבה שנים הייתה בכותרות מספר אחת. כן, אז מה השאלה? אז השאלה אם את מתגעגעת לזה, או שדווקא במהלך השנים יש משהו יותר כיפי גם במקום הנינוח הזה, שלהיות אחר. אני, זה היה נורא עצוב אם הייתי מתגעגעת לזה. Mm-hmm. אני לא מתגעגעת לזה, כי אני מרגישה מאוד נוח היום. מאוד מאוד נוח. אני... היה בזה משהו אז שהלחיץ אותי מאוד, לא הסתרתי את זה אז, אמרתי את זה גם. היה לי שאנשים, בנות התעלפו לי מול העיניים, אני... נורא מפחיד, לא? מפחיד, וזה גם כאילו נראה לי מוגזם. מוגזם, מוגזם. אתה גם הבנתי באיזשהו מקום שזה צורך של אנשים להריץ מישהו. כן. אז באת עליהם, נכנסת עליהם לפריים, אתה יודע מה שנקרא... זה בסדר, זה הכל טבעי והכל כנראה, זה מה שצריך להיות, אבל מאוד נוח לי, כפי שזה היום, אתה יודע, עם הדבר השפוי, השפיות היא נוחה לי יותר. השיק הדייג סירתו אל המים, לעבר הים הרחוק, ילדה קטנטנה אפורת העיניים, נשאה תפילתה לרחוק, ילדה קטנטנה אפורת העיניים, נשאה תפילתה לרחוק. אלי נצור מצולות האינסוף, ושמור לטיבות בימים, ילדים על החוף והמה בני דייגים, כמוני עומדים ילדים על החוף והמה בני דייגים. רחק הדייג נעלם אל האופק, ורוח נשבה והמיה, אי שם על החוף עמדה היא באופק, ילדת דייגים הומיה. אי שם על החוף עמדה היא באופק, ילדת דייגים הומיה. אלי נצור מצולות האינסוף, ושמור נתיבות בימים, כמוני עומדים ילדים על החוף והמה בני דייגים, כמוני עומדים ילדים על החוף והמה בני דייגים. הדייג אל החוזלה, מגל אל גל במשותה, ילדת דייגים מדמה משבלה, לים לחשה אל גליו, ילדת דייגים מדמה משבלה, לים לחשה אל גליו. ושמור נתיבות בימים,
זה ביצוע מרתיק ומיוחד, ושוב העיבוד של מודריך, והנה כמעט 20 שנה קודם לכן, השנה היא 71. חופים הם לפעמים געגועים לנחל, ראיתי פעם חוף שנחל עזבו עם לב שבור של חול ואבן, והאדם והאדם הוא לפעמים גם כן יכול להישאר נטוש ובלי כוחות, ממש כמו חול. גם הצדפים כמו חופים כמו הרוח, אף הצדפים הם לפעמים געגועים לבית שתמיד אהב, אשר היה ורק היה שם לבדו שם את שירו כפי כפי ליבו של האדם שרים לו נאורה. חופים הם לפעמים געגועים לנחל, ראיתי פעם חוף שנחל עזבו עם לב שבור של חול באבן, ולפעמים גם כן יכול להישאר נטוש ובלי כוחות. עכשיו תגידי, מה הסיפור עם עפרה חזה? תראה, אני חושבת שבפרספקטיבה של זמן אני יכולה להבין. אתה יודע מתי הבנתי את זה הכי טוב? שיום אחד הבת שלי שהייתה תינוקת, הייתה בת 3 בערך, הלכה עם אמא שלי ברחוב, והייתה תמונה של עפרה חזה על אחד השבועונים, תמונת שער, והיא אמרה, הנה אמא. אז הבנתי את הבעיה, את הדבר הזה שגורם לכל, זה פשוט, אנחנו באיזשהו מקום דמינו מאוד אחת לשנייה, ופנינו לאותו חתך של אוכלוסייה, ואנשים כאילו הרגישו צורך לבחור. או-או. כן. ממש. ואני, אני מודה, זה, מה זה, נקלעתי לתוך המלחמה הזאת, ואני הרגשתי פשוט מושפלת להיות בתוך מין אירועים כאלה, זה הנורא. זה גם כמובן משהו שלא בחרת, בעצם הרי לא הייתה... לא הבנתי. כן. לא הבנתי מה זה, איך נקלעתי לתוך המלחמה הזאת? כולך, אנחנו רק זמרות, זה רק שירים, מה אתם רוצים? זה, כן, זה די מדהים כשחושבים על העוצמות שהיו שם. זה עד היום. אם אני פתאום פותחת את תוכניות טלוויזיה, ואני רואה עדיין שזה מזכירים את זה, וזה חי עד היום, ואנשים מדברים איתי על זה עד היום, וזה נמצא... אגב, יצא לך? זה כל הזמן, זה נמצא כל הזמן בתקשורת, בתודעה, זה נמצא כל הזמן. דיברת איתה על זה? יצא לך, אני מניח, להחליף איתה כמה מילים, נכון, עם עפרה חזה. על זה לא. לא? אף פעם לא ממש... לא, לא באמת. מעניין. בואי נדבר טיפונת על תל אביב. את תל אביבית כמובן. מה אתה? אוהבת את מה שאתה רואה מולך? אני משתגעת על העיר הזאת. כמון. נכון? אני ממש תושב מרוצה מאוד. כן. מאוד מאוד. ואתה יודע, אתה יודע מתי אתה מבין את זה? כשאתה חוזר מחול. אתה נמצא במקומות אחרים בעולם, אתה מבין שיש לנו, א', לא נעים לי להיות קלישאתית, יש לנו ארץ נהדרת. נכון. וזאת עיר, מעבר לעובדה שבאמת עיר פשוט מופלאה. באמת, היא באמת עיר ללא הפסקה, עיר נטולת תסביכים. ואני מרגישה בה פשוט נפלא, היא גם עיר ירוקה, מה שזה מאוד נוגע אליי. נכון, איך נדבר על זה, שגם את מסתכלת על כל היציעים שנוטעים כל הזמן בעיר, ומתחילים לדבר. אני מאלה שהולכים ברחוב, מסתכלים למעלה. אני כל מסתכלת גם על הבתים, אופן לא משעמם לי. אני מסתכלת על הבתים, אני רואה מה השתנה, וזה, מי סגר מרפסת, מי פתח מזגן, איזה בית משופץ, איזה לא. עושים פה שיפוצים מקסימים בעיר, ואני מאוד אוהבת את זה שאתה מפנה את העיניים, ואתה כל הפינות ירוקות, מלא גינות, מלא זה. הדבר הזה שתל אביב מאירה פנים לכלבים וחתולים,
ויש פינות בשבילם, ואנשים מאכילים. החתולים ברי בתל אביב נראים מה זה טוב. נכון. נכון? כן. הם סוואים, אני מאכילה אותם גם. אוקיי, והם נראים, כן, הם נראים טוב. תגידי, בוא נדבר באמת על העניין הזה קצת, האקולוגיה. את אדם מאוד ירוק יחסית. אני משתדלת. כן, ולא רק יחסית. מאיפה זה נולד, ככה לידע כללי שלנו? אני חושבת שזה בא לדעתי ממשהו דתי בתוכי. אני באמת... אני מסתכלת על גם על בעלי חיים וגם על החי והצומח בגובה עיניים. זאת אומרת, כשאני רואה חתול, אני רואה בריאה, אני רואה יצור, אני רואה משהו שיש לו רגשות. גם עצים וגם פרחים, גם נמלים, הכל. אני רואה בכל הדבר הזה יצורים שווי זכויות אליי, ויש לי בכלל הרגשה שאנחנו כאן מתנהגים בגסות רוח ובסוג של כוחנות. לטבע, והטבע מחזיר לנו על זה. עם כל מה שקורה עכשיו, על זה שהוא משתגע ככה, לדעתי הוא מחזיר לנו. אנחנו קצת איבדנו את ההשתונות עם מה שאנחנו חושבים ומרגישים כלפי הסביבה. מה, אנחנו רחוק מדי כבר? אין לנו כבוד. אין לנו כבוד לטבע. כל פעם שאני רואה שבונים יישובים חדשים, הלב שלי, אני מודה, מתקבץ. אני חושבת שצריך לבנות לגובה, פחות לרוחב. לא כל ישראלי צריך לגור בבית צמוד קרקע. אנחנו צריכים להשאיר מרחב לחי ולצומח. וביום יום שלך, זאת אומרת שאת מאכילה חתולים, אז זה אומר שמה... ממחזרת, ברור, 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 בטח, בטח, בטח. זה לא עבודה מאוד קשה? לא. להפך, נכון, אפשר לעשות את זה. אולי ניתן שירות כבר למאזינים על הדרך. מפרידה עם ההשפעה, אתה יודע, זה לא דבר כל כך מסובך. בעיקר כשעיריית תל אביב נותן לך את ה... יש לנו פח לדברי נייר, למחזורי בקבוקים, לסוללות. זה פשוט מאוד. אני רואה שעכשיו בתל אביב מתחילים לשים קומפוסטרים, את יודעת, גם לפסולת רטובה. נהדר. אז הדברים האלה מאוד מדברים אלייך, נכון? בטח, בטח. באופן אישי. באופן טבעי אצלי, ממה שאני ילדה. כן? זה לא משהו של השנים האחרונות? לא, תראה, אני צמחונית מגיל 3. יש לי, אני חיה את המודעות הזאת, אני דיברתי עם חתולים כשהייתי ילדה קטנה, תמיד הצלתי את חלזונות. עד היום, אני רואה, אגב, עם הגשם הראשון, תמיד אתה רואה את... החשופיות. לא, את החלזונות. כן, אוקיי. איך אתה קורא לזה? החשופיות זה אלה שאין עליהם את הקונחייה הזאת. אוקיי. נקראים חשופיות עם חלזונות. הבר אלה בלי הבית? בלי הבית. לא, אני... ואת מדברת על אלה עם הבית שמגשמים על זה. אתה תמיד, באופן קבוע, לוקחת אותם ומסתירה אותם. מה, לא איכס כזה? לא, אין, אתה חייב. כי אני רואה, אוי אוי, ידרכו עליהם. אז חלק מהעניין, חלק מהשיגעון. אז תמיד היה בך. כן, תמיד. אז תמיד היה בך. לא אגדה ראי, לא אגדה ראי, ולא חלום עובר. הנה מול הר סיני, הנה מול הר סיני, הסנה הסנה בוער. של נערי ציון ורכב ישראל, הו
תגידי ירדנה, מה עוד עושים ככה בכיף של שעות הפנאי, שלא קשור למוזיקה? אני נורא אוהבת להיות תיירת. כן? מאוד מאוד. את מטיילת הרבה? כן, אני בנוסעת, גם בארץ, אני מאוד אוהבת, מאוד אוהבת, אני רואה סקרנית, אני אמרתי לך, אני מסתכלת למעלה על הבניינים, אני בכל מקום, אני סקרנית גדולה, ואני גם נורא אוהבת להיפגש עם חברים, דבר שהוא... חשוב לי, חשוב לי מאוד, את הפרלמנטים של החברים, זה דבר שהוא חשוב לי נפשית, אישית. ובגעגועים לנח על התקליט הכל כך מיוחד הזה שיצא עכשיו, ואחרי כל העבודה, ואחרי כל הפנינים, יש משהו שמתוך 21 השירים, בכל זאת בנקודות עושה לך משהו קצת יותר, או שכולם היו בנייך באותה מידה? לא, ברור שכל שיר קשור למשהו, כל שיר כאן קשור ל... נגיד, דיברנו כל, על נגיד, שיר שמח. שיר שמח, בתחילת דרכי הסולנית, לא היה לי רפרטואר, לא היה לי שירים. עזבתי את שוקולד בן תמאסטיק, התחלתי, הם כולם אמרו לי, צריכה להתחיל, הייתי כבר... ואין כלום, אה? אין כלום, אין שירים, אין לי שום דבר משלי. אז מקבצים, מתחילים לאסוף רפרטואר. אז היה לי רק את מוזיקה נשארת שהיה בקדם אירוויזיון, ושרתי אותו בהתחלה באמצע ובסוף, ועבדתי אז עם צדי צרפתי וילדת שרים, ועשינו את שיר שמח, שאגב, זה פעם ראשונה שהוא על דיסק, השיר הזה, כי הוא היה, פשוט עשיתי אותו להופעות, מחרוזת שירי רואים, שהיא גם כן לראשונה על דיסק, הקלטתי את זה פשוט כדי שיהיה לי שירים להופיע איתם. ממש ככה. ממש ככה, וגם את הווה נגילה, שהייתי צריכה רפרטואר לשירים בחול, להופעות ליהודים בחול, שלא הכירו, אתה יודע, שהשמש תעבור עליי ואת כל, ותתה לי ארץ. אז עשיתי במיוחד, עיבוד מיוחד להווה נגילה. ואחת ההופעות היותר מרגשות שהיו עם הווה נגילה, זה כשנסעתי רבין, יצחק רבין נסע לביקור ממלכתי ראשון של ראש ממשלה ישראלי ברוסיה, ולקח אותי איתו יחד עם תזמורת צהל, ושם הופענו עם השיר הזה שידור חי בטלוויזיה הרוסית, וביצעתי את השיר הזה יחד עם תזמורת צהל. זה היה מאוד מרגש, מאוד מאוד עיני, והקהל שר את זה שם איתי, אבל ההקלטה שישנה בדיסק זה מתוך הופעה חיה באחת ההופעות שלי ביום העצמאות בארצות הברית. וזו הקלטה שבעצם שוב אנחנו רואים אותה פעם ראשונה במה שאני מסתכלת לראשונה על גבי דיסק. הרבה שירים כאן הם לראשונה על גבי דיסק. מעניין, את יודעת, ואני מסתכל באמת על כל השירים האלה, ושמענו את כולם במהלך השעתיים האחרונות, ובכל זאת, כששומעים את הכל ורואים את הכל ועוברים על הכל, יש בכל זאת תחושה של צ'פחה טובה על החזה ככה, נכון? כן, כן. זה לא מילה גסה. לא, תראה, בעיקר הדבר הזה שאתה יודע שזה חלק קטן מתוך עשייה מאוד מאוד רחבה וגדולה, חלק קטן, אלה רק שירים עבריים שביצעתי לאורך השנים. אלה דברים קטנים מאוד שדגת אותם אחרי זה, והם כמובן... וקיבצתי אותם. וקיבצתי אותם, והם אפילו לא על יד הלהיטים הענקים שהיו לך במהלך כל שם, בכל זאת יש להם את המקום שלהם. נכון, ואני... תודה רבה, יקירתי. תודה רבה. להיות ירדן אתה מתחיל למעלה בצפון צעיר צונן שצף ומתחצף אתה שומע ציפורים בסבך בכל אחת מהן ציפור גן עדן כי לשיר זה כמו להיות ימיך שוטפים כמו ירדן וכמותו זורם אתה דרומה על החופים צומח עשב פרא אבל הל אהל
עד כאן גבירותיי ורבותיי, השעתיים האלה עם ירדנה רזי ועם געגועים לנחל. תודה רבה ללאוניד זקוב ולאלן אידיונוב על הביצוע הטכני. אני שרון עידן, ואנחנו ניפרד, איך לא, עם השיר שהתחלנו גם השעה ההיא הראשונה, אבל הוא כל כך יפה. ולכם גבירותיי ורבותיי, המשך ההזנה נעימה לשידורנו. בין פרחי הגן. זכיתי עדיין.